שלום לבימאית. השחקן הראשי שלך הגיע. שלום לשחקן הראשי שלי. טוב, בדרך כלל אני רגיל לצוות שלם שמחכה לי. מלבישה, מהפרץ, קרוון. יאללה, יאללה, מי שישמע. טוב, אתה רואה את האוטו הזה והדלי והמים? אז בסוף הקליפ, האוטו מבריק. אמיתי? רצינית? מה, זה לא כאילו אבא שלך אמר לך לנקות את האוטו ואת סנג'רת אותי עכשיו? ממש לא. אוקיי, אוקיי. קול את הראש שלך. אז זה כאילו קליפ כזה נועז, שאת כאילו שוטפת את האוטו ונרטבת ו... מה אני עושה בקליפ? מנקה את האוטו. יחד איתך? לא בדיוק. אז עם מי? לבד. אז זה אשר מדבר. הכי צפוי זה שבת תעמוד, תנקה את האוטו, והגבר יעמוד ויסתכל ממול, נכון? אבל זה דפוק. אז זה אשר יש לי מדבר, שזה עולם דפוק, ושאני רוצה שהכל יהיה אחרת. נורמלי יותר. אז זאת אומרת, כאילו, שהגבר מנקה, כאילו אני, ואת עומדת ומסתכלת. ככה אולי תבינו כמה זה מגוחך. בעייתי? תראי. באמת? לא תופסתי ממך כזה עתיק. הכי לא עתיק, מה? זה אחלה של מסר. מגניב, כאילו, הפוך על הפוך כזה. אחלה. יופי. אז תתארגן ונתחיל. לא אמרתי איזה חולצה להביא, אז הבאתי את השחורה, את הכחולה ואת זאת. או בלי חולצה. וואלה. הפוך על הפוך? כי על זה השיר שלך. בול. בעייתי? לא, לא. אני זורם. אחלה.